שלום, אני אמיר ניר, מהאקדמיה לציור פיגורטיבי בהגושרים. היום אני רוצה לדבר על מכחולים לצבעי מים. עולות תמיד הרבה שאלות, מה לעשות עם מכחולים, איזה מכחולים לקנות, מה השימוש של כל מכחול. הרבה פעמים אני פוגש תלמידים וגם את עצמי, שאני מסתכל איזה מכחול צייר זה או אחר מצייר, ואני אומר, זה המכחול שיעשה את זה. אז כמובן שאנחנו יודעים שזה לא המכחול שעושה את זה, אבל בכל מקרה חשוב מאוד לדעת איזה מכחולים להשתמש, מה לעשות איתם ואיך להשתמש בהם. לכל מכחול יש לו את השימוש שלו. בגדול, בשביל לצייר בצבעי מים, הרבה פעמים אפשר להסתפק רק במכחול אחד. אני לפעמים משתמש במכחול סיני כזה, שאם אנחנו יכולים להסתכל על העבודה איתו, אז הוא בעצם יכול לעשות לנו גם איזשהו שטח, וגם אם עובדים איתו בצורה מושכלת, אפשר לעשות איתו קו מאוד מאוד עדין, ובצורה כזאת אפשר להשתמש במכחול הזה. מכחולים סינים מאוד טובים ושימושיים. אני הלכתי בשנחאי לחנות, והסתבר שזה לא חנות, זה רחוב שלם של חנויות של מכחולים, ולך תדע מה לבחור. אז זה באמת שאלה טובה. מכחולים סיניים, יש לנו שני סוגים בגדול. סוג אחד שהוא שיער של שועל, וסוג שני שיער של עז. השיער מתבטא בצבע שלו, צבע לבן וצבע חום. השיער של העז הוא שיער יותר קשה. אם רוצים לעבוד על פרטים קטנים ודברים מאוד מדויקים, אפשר לעבוד עם השיער הזה. כמובן שאנחנו צריכים להרטיב את המכחול. אנחנו לא יכולים לעבוד עם מכחולים יבשים בשביל לעשות ציור, אלא אם כן אנחנו רוצים לעשות מה שנקרא מכחול יבש, dry brush, ולקבל לקבל אפקטים. אז אפשר להגיע לרמות מאוד יפות של חוד עם השיער הזה. ואלה מכחולים שהם גם טובים לקליגרפיה, לכתיבה, הכתיבה המסורתית הקלאסית הסינית, וגם לציור. מכחולים מאוד טובים, כמובן מגיעים בכל מיני גדלים. מכחול טוב שאנחנו רוצים שיהיה לנו זה מכחול שנקרא מופ. מה זה המכחול הזה? המכחול הזה יש לו בטן מאוד רחבה, הוא גם יכול להגיע לשפיץ. כרגע המצב שלו זה מצב שהוא יבש. כשאנחנו רוצים לקנות מכחול, אנחנו רוצים להסתכל שהמכחולים מגיעים לשפיץ, אם הם בנויים להיות בשפיץ. אז אנחנו לוקחים, מרטיבים אותם במים, ואנחנו רוצים לראות שהם חוזרים ונותנים לנו איזשהו שפיץ. בצורה כזאת אנחנו יכולים לנצל את המקסימום מהמכחול. אז הוא יכול גם לעשות קו מאוד מאוד דק, ואם אנחנו ממלאים את המכחול במים, אז מה שאפשר לעשות זה ממש לעשות קו דק ולעשות את השטח הזה, כן? אפשר לעשות אפילו צבע קצת יותר כהה, לעשות שימוש יותר מדויק עם הצבע. רוצים לעשות עוד יותר מעניין את הכתם, אפשר לעשות את זה גם בצורה כזאת. אנחנו רוצים שיהיה לנו מכחול כזה, שהוא מכחול שבדרך כלל אנחנו מתחילים את הציור איתו, הוא לוקח הרבה מים, הוא לא עושה לנו כתם כהה. בכתמים כהים אנחנו רוצים להשתמש עם מכחולים יותר קטנים. זה מכחול עבודה אני קורא לו, מכחול מספר 10, מכחול עגול. הוא עגול כי הצורה שלו עגולה כמובן, והוא אנחנו רוצים שיהיה לו שפיץ. השיער שלו, בניגוד לשיער של המופ, הוא שיער צר, הוא לא מתמלא ביותר מדי מים, והוא לוקח הרבה צבע. זאת אומרת, אם אנחנו נרצה לעבוד עם הרבה צבע ולשים שכבה כהה על הציור שלנו, אז אתם רואים, אפשר לקחת עם המכחול הזה. אם אנחנו ננסה עם מכחול גדול שלוקח הרבה מים לעשות קו כזה, אנחנו נצטרך להתאמץ הרבה מאוד, לקחת הרבה מאוד צבע, לבזבז, ולא נקבל את התוצאה הרצויה. מה שעוד אנחנו רוצים שיהיה לנו,
זה מכחול שטוח. אז יש כמובן מכחול שהוא מסוג של מברשת, שאני מוצא בזמן האחרון שימושים מאוד גדולים לעניין הזה. זה בהתחלה אולי קצת מפחיד לעבוד עם מכחול כזה, אבל יש לו יתרונות מאוד גדולים. קודם כל הוא מכסה שטח גדול בצורה מהירה. יש משהו יפה בצבעי מים, שאנחנו נותנים איזשהו קטם שנותן לנו, נותן איזה ניקיון, שאנחנו לא רוצים לבנות אותו. בצבעי מים אנחנו לא לוקחים מכחול קטן ומתחילים לאט לאט למלא את השטח, זה לא עובד ככה. אנחנו רוצים לתת איזה יופי של נגיעה. מה שעוד יש לנו עם המכחול הגדול, שאפשר גם לעבוד איתו, לעשות איתו קווים, לעשות איתו כל מיני דברים שהם מבחינת טקסטורות. זה לא משהו שחייב להיות רק שטח גדול, והוא גם טוב לטכניקה שנקראת גלזורות, מה שאנחנו לפעמים בסוף הציור או בשלב מסוים לוקחים צבע שקוף ועוברים על מנת לאחד ולתת איזשהו אפקט שהוא יכול להיות מעניין. מכחולים, יש לנו מכחול שטוח שהוא יכול להיות מכחול סינתטי. סינתטי בדרך כלל השיער שלו או צהוב כתום או לבן, או מכחול שיער טבעי, שיער סנאי, קולינסקי בדרך כלל, שזה האיכות הכי גבוהה של מכחולים. כמובן, כמובן שהאיכות גבוהה, אז גם המחיר בהתאם. היום דרך אגב יש הרבה מאוד חברות, בגלל כל החוקים של תנו לחיות לחיות, שרוצות למנוע התעללות בחיות וצייד של סנאים בסיביר, אז כל החברות מתחילות לעשות איזשהו ניסיון לייצר מכחולים סינתטיים שייתנו את האפקט של מכחולים טבעיים, שזה בעצם לקחת מים ולפזר אותם על הנייר. יש לנו גם את המכחול הזה שהוא שיער טבעי, המכחול הזה שעם שיער לבן שהוא שיער סינתטי, הם עושים את אותה עבודה. כמעט אמרתי כמובן, כי המכחולים הסינתטיים הם לא מתמלאים במים. אם אתם רוצים לעבוד עם מינימום, אז מה שהייתי ממליץ זה מכחול אחד שהוא יהיה מכחול מופ, שאיתו אפשר לעשות שטחים גדולים עם מים. יכול להיות גם מכחול מופ שהוא איפה היה כאן? שהוא מכחול קצת יותר קטן, הנה הוא פה, יותר קטן, שהוא גם אפשר להגיע איתו לאיכויות של קו הדין, וגם אפשר לבוא איתו על שטח. יש מכחול שהוא מכחול קטן, ריגר אנחנו קוראים לו, הוא יכול להיות עם שיער יותר קצר או שיער יותר ארוך, הוא מכחול עגול שהוא ממש לקווים, לרישום. בסוף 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 אנחנו עובדים איתו, כיוון שהוא כל כך קטן, התפקיד שלו הוא להתמלא בצבע, זאת אומרת הוא בצבע, לא הרבה מים, והתפקיד שלו זה לעשות את הקווים, את הדברים בסוף אנחנו משתמשים בו. כמובן אנחנו לא מתחילים למלא שטח עם המכחול הזה, זה לא זאת המטרה שלו. אז בוא נגיד ככה, שאפשר לעשות מכחול שהוא יהיה מכחול ריגר, אפשר לקחת מכחול שהוא שטוח ומכחול שהוא מופ, כמובן אפשר לעבוד עם מכחול כזה או מכחול כזה, וזה בעצם משהו שיכול לפתור לכם את העניין של איזה מכחולים לעבוד. כמובן האיכות של המכחולים היא תלויה בתקציב שלכם, לטעמי כמה שיותר טוב זה מכחולים כמה שיותר טובים זה הופך את הציור ליותר חווייתי, אבל כמו שאמר לי אחד איזשהו צייר מקצוען, אני גם יכול לעשות ציורים ממכחולי מיקי מאוס. אז עד שנגיע לזה, נתאמן על מכחולים קצת יותר יקרים. עוד מכחול שרציתי להראות לכם כאן, זה מכחול חרב, sword brush, שבעצם התפקיד שלו, אם אנחנו רוצים לצייר ענפים, חוטי חשמל, עמודים, אז אנחנו יכולים לעשות את זה עם, ה,
עם המכחול הזה, אז יש לו את הצורה הזאת, ממש כמו חרב, הוא עושה קווים עדינים, אפשר כמובן לעשות איתו דברים קצת יותר, גם לעבוד איתו על הצד, ולקבל איזה שהם אפקטים שיכולים להיות מעניינים. עוד משהו שרציתי לדבר עליו, זה מכחול שבדרך כלל הוא יצא משימוש, הוא כבר לא כל כך עובד, והרבה פעמים אנחנו משתמשים בו בשביל לעשות עצים, ציור אינוף זה משהו שהוא מאוד יכול לעזור. עם מכחול כזה שהוא בדרך כלל די מסמורטט ולא רציני, אז אנחנו יכולים ככה לעשות איתו כל מיני דברים כאלה שהם בעצם אפקטים של עצים. אתם יודעים, בצבעי מים אנחנו לא ממש רוצים לצייר, לא רוצים ממש לצייר עצים, אנחנו רוצים לתת את התחושה של ענפים, תחושה של עלים, של איזושהי עלווה שקיימת, ואם אתם מתחילים לצייר, עצים בציור שלכם, זאת אומרת שאתם מתעסקים עם מגדיר של עצים או איזשהו איור לאיזה משהו, ובאמת העצים בציור בצבעי מים הם בדרך כלל איזשהו קטם שאנחנו רוצים לעשות אותו, ואם אנחנו הולכים לנכחול כזה שהוא בעצם גמור, בוא נגיד את זה ככה, הוא יכול לתת לנו את האפקט הזה. נכחול אחרון שאני רוצה להראות לכם, יש כל מיני כמובן, the hack, hack brush, זה נכחול שבעצם הוא בא בכל מיני גדלים, ואפשר בהחלט להשתמש בו, הנה הוא כזה גדול, לוקח הרבה צבע, הרבה פעמים אנחנו יכולים לעשות איזשהו משטח גדול לשים ולסגור עניין. תזכרו משהו מאוד חשוב בצבעי מים, זה שהמשיכת מכחול היא אחד הדברים הכי מרתקים שיש בעצם בטכניקה הזאת, משום שאנחנו רואים את כל התוצאות של העבודה, ואי אפשר כמו בצבעי שמן, אתה יכול לעבוד שבוע על אותו כתם, עוד צבע ועוד צבע ועוד צבע, לבנות שכבות. פה נותנים נגיעה אחת והיא כבר מקבלת ביטוי, והיופי של התוצאה, של המפגש של המכחול עם הצבע, עם הנייר, הוא זה שבעצם מייחד את הצבעי מים מכל יתר הטכניקות. אז אנחנו גם רוצים, מעבר לצייר את מה שאנחנו רוצים לצייר, את הרעיון שלנו, אנחנו רוצים גם לתת את היופי של של הטכניקה, מה שיש בה. אז אני מקווה שקצת פתחתי לכם איזשהו פתח לגבי המכחולים. יש מכחולים מ-40 אגורות ועד 250-300 דולר ואפילו יותר. כל אחד לפי התקציב שלו, לפי הרמה שלו, לפי מה שהוא מרשה לעצמו ומרגיש שהוא הגיע לשלב הזה. אז יאללה, לערוץ ולבחור את המכחול הנכון. נתראות.